שלום, ברוכים הבאים לבר מצווה שלי. לבת מצווה שלי. לבר מצווה שלי. לבת מצווה שלי. לבר מצווה שלי. טוב, נו. ברוכים הבאים לבת מצווה שלה. לבר מצווה שלו. לבת מצווה שלה. לבר מצווה שלך. בהגיעי למצוות אני אשא תפילה שיבנה בית המקדש. במהרה בימינו אמן. אנו עומדים במרומי הר הזיתים מול בית המקדש שיבנה במהרה בימינו אמן. ישימחו אלוהיקים כי אפרים וכמנשה ישימך אלוהיקים כשררי יפקו רוחם ולאיו
ישימחו, ישימחו, ישימחו אלוהיקים, כי אפרים וכמנשה. ישימך אלוהיקים, כסררי יפגו, רוחם ולאו, יבורכך השם וישמרך, יאוהר השם פנו וילך, ויחונקו יישא השם יפנו וילך, ויעשה לך שבחו. להגיע בסימן טוב, יהודה ועטרת למצוות. ביום הנפלא הזה התחלנו את יום של תפילה, יום של קדושה בתצפית למקום החשוב ביותר, בית המקדש ייבנה במהרה ימינו אמן. ידוע שהבן איש חי מביא שמהמקום הזה שרואים את רצפת בית המקדש, התפילות מתקבלות ביותר. אז אנחנו מתפללים כעת שהקדוש ברוך הוא באמת יבנה את המקדש בקרוב, ממש בשמחה עצומה. יש לנו פה בהר הזיתים המון קברי צדיקים, אור החיים הקדוש, הרשש, רבי מאיר אבוחצירא, ואנחנו מתפללים הרב קוק, כל הרבנים של ישיבת מרכז הרב, הרב אברהם שפירא, הרב הנזיר. אנחנו בתפילה שהקדוש ברוך הוא בזכות כל הצדיקים ישפיע ברכה לעטרת וליהודה, שנזכה אני ואילנית וכל המשפחה לגדלם לתורה ומצוות ולחופה ומעשים טובים. הכנתי פה, יש פה תפילה של אור החיים הקדוש שהוא חיבר אותה במיוחד לבניין המקדש, ואני רוצה שאני עטרת ויהודה נאמר אותה כעת מול בית מקום קודשנו ותפארתנו. יהי רצון לפניך אבינו מלכנו, ידידות אור נפשנו, רוחנו ונשמתנו, למען בריתך שקראת ל13 מידות שאינן חוזרות ריקם מלפניך. זכור אהבתנו וחיבתנו, תשב שכינתך לבית קודשנו, ועזר להשתעשע בנו כימי קדם, כי קשה פרידתך ממנו כפרידת נפשנו מרוחנו. עמו מענו וחלתה נפשנו אל גאולת שכינתך, מתחננים ובוכים לפניך אדוני אב הרחמן על גלות השכינה. הושיע אדוני שכינתך ודבק נפשנו באהבתך הנעימה והערבה, על נפשנו, רוחנו ונשמתנו, ויעול מלכנו בהיכלה, אמן כן יהי רצון. השם מושיע המלך יעננו, השם מושיע המלך יעננו, המלך יעננו ויהי קוראנו. השם מושיע המלך יעננו, השם מושיע המלך יעננו, המלך יעננו ויהי קוראנו. השם מושיע המלך יעננו, השם מושיע המלך יעננו, המלך יעננו ויהי קוראנו. השם מושיע המלך יעננו, השם מושיע המלך יעננו, המלך יעננו ויהי קוראנו. ועכשיו לריקודים! יאללה בוא נגע!